שאתה יודע שאני יודע זה כאילו שיר, וואו. איך? איזה וידאו. אתם מחכים לפלאש? לא, כי זה הסמים מחקו אותי. איבגי, אף אחד לא רואה אותך. איבגי, מה אתה מאחל לך לשנה שהגעת לגיל שאפשר להתחיל? את האמת? לעשן חשיש. לא להיות בתולי יותר. את האמת? אך ורק. רק בריאות. אמן. אמן ואמן. אושר, בריאות, אהבה וכל מה שרק תרצה. הכל שטויות, אני אספיק. כן, עמית לוינגר, בבקשה. אני רוצה לאחל לאלעד איבגי, חבר היקר כמו אח, שכן יהיו וירבו ויצמחו לי חברים כמוהו. אמן ואמן. מזל טוב. אבו לו כף. וואי, ממש מרגש. יאללה קובי. מאחל רק בריאות. זהו. רק? זהו? לא, ועוד. בריאות, מאחל לי זה שיש מניאק. כן, אורלי, מה הדר? בבקשה. אני מאחלת שתעבוד באגד. קונק פשטה את הרגל. שם זה 4.90. אל תלמי אותי. היא במאקו תפורה. רגע, תגידי, את מחליבה במאקו או בוואנה? כולם, ב-MSN. איפה שאני רואה. גדלים. היא מגיבה ב-MSN. תגידי, את מכירה את שלי חופי? מי זאת? קונק? מי זאת? מאגד. לא, סתם, איזה מישהי הייתה. מה היה? תספר. סתם, איזה מישהי שבאה לפה, וזה, סתם, התחילה לדבר ו... אז אני אומר לה... הוא אומר לי. מי אמרת לי? אמרתי לו שהוא אמר לי. שהוא אמר לי. מה אמרתי לו? כשהוא אמר לי, אמרתי לו. הולך, תזדיין איתה. אלא, הקדמנו? אלא, נפתחנו? והיא לא שתתה. אני כן, לא. קח את זה ליזהר וייסגוד.